I will start with a few words in English and then we'll continue with the panel in Hebrew. I would like to thank the lecturers for your lectures, and a special thanks to Dr. Annie Reiner. Thank you, Ofra, for the conference and for inviting me. Unfortunately, as you know, Mary Tennis felt that she can't come. I can understand her. I enjoy reading and studying her interesting paper. As we heard, Ilan, with his spirit of generosity, took upon himself to prepare within the last few days a lecture that corresponds to Giancarlo's article. Ilan's article is excellent in my view. I will add few thoughts of my own after. And I understand that Ofra wants also that Amit will speak. Okay. And she wants also for us all to stay 2 hours, not 1 hour. Nachon? Okay. Dr. Ilan Berant is a conducting analyst, a teacher, and a supervisor in the lane of Porzei Drachim and at the Winnicott Center. Ilan, bevakasha. תודה, אתי, שלום לכולכם. תודה. אני אתחיל. כוחה של החשיבה התיאורטית של ביון נובע לא רק מהמקוריות יוצאת הדופן שבה, אלא גם ובעיקר מכך שכתיבתו נובעת וחיה כל העת את הפגישה האנליטית. זוהי כתיבה מעוררת את האסוציאציות והחשיבה הקלינית שלנו, ביותה נוגעת באמיתות עמוקות של המפגש הטיפולי, ובמיוחד כשאנו עוסקים במטופלים קשים. הכתיבה של ביון הניבה באופן כמעט חסר תקדים ספרות משנית ענפה וכתיבה תיאורטית וקלינית רבה ביותר. התרומה התיאורטית של ביון התרחשה בעיקרה מתחילת שנות ה-60, והיא מהווה מקרה ייחודי ומעניין מאוד לפער בין השימושיות הרבה של המושגים שהציעה לבין מיעוט הדוגמאות הקליניות ותיאורי המקרים שהציג. זהו פער מטריד, וזאת על אף שממשיכיו נתנו משמעות וממשות קלינית לכתיבתו התיאורטית. ביון נימק את ההימנעות שלו מהבאת דוגמאות קליניות בחשש מהפיכת המודלים והמושגים שהציעה להבנה מצמצמת ומשטיחה, החוטאת הן לחשיבה התיאורטית והן להתרחשות הקלינית עצמה, שכן העברת האמת הבלתי חושית של הפגישה למילים ולייצוגים חושיים עלולה להחמיץ את העיקר. הפער הזה בין התיאוריה לבין ההדגמה הקלינית התאבא במקרה של ביון עוד יותר, שכן אין לנו כמעט בנמצא עדויות של מטופלים של ביון על האנליזות שעברו. קרוטשטיין, האנליזנט הנודע ביותר של ביון, מציין את העובדה שמהאנליזות שביון ערך לא צמחו מטופלים ראויים לציון, למעט טסטין שהייתה לדבריו אמביוולנטית ביחס לאנליזה שעברה. בתוך מצב עניינים זה, הייתה העדות של גרושטיין על האנליזה שעבר אולי העדות היחידה. העדות של גרושטיין הינה קצרה יחסית ואינה מתארת תהליך. היא נמשכה, ככל הידוע, מ-1973, עד חודשיים לפני המעבר של ביון ללונדון. במרכזה עומדת ההתרשמות הנחרצת של גרוטשטיין, כי ביון היה קליניאני בטכניקה הטיפולית בה השתמש, אם כי בדרכו. הוא מתאר את ביון כי מי שפירש לעתים תכופות ופעמים רבות בעריכות, הוא מוסיף בהקשר זה, איני יודע מתי היה לו זמן לנטוש זיכרון או תשוקה. ויש לו אמירות אפילו סרקסטיות עוד יותר לגבי האינטואיציה של ביון, אבל הוא לא הרגיש את ביון כאינטואיטיבי במיוחד. זהו תיאור המותיר אותנו עם ספקות ביחס לייחודיות ולרדיקליות של העבודה הקלינית של ביון, אך באותה עדות די יחידה קשה היה לערער עליה. לכן, היה זה מפתיע עבורי לקרוא לאחרונה את פרו, אשר מעז לחלוק על גרוטשטיין, על ההתנסות הישירה של גרוטשטיין. הוא כותב,
גרוטשטיין טוען כי ביון השתמש בטכניקה קליניאנית, גם אם עשה כן בדרך נפלאה אישית ביוניאנית. כאן איני מסכים עם גרוטשטיין, כיוון שאני חושב שטכניקה שהיא נסמכת כולה על הכלים שביון הפך לזמינים עבורנו, חייבת באופן בלתי נמנע להביא לשינוי רדיקלי בכל המודלים הקודמים. היעדר רוויה, תנודה PSD, תנודה של עובדה נבחרת, יכולת שלילית, הזדהות השלחתית כדי לתקשר וריברי, יכולים בקושי להתקיים יחדיו עם מודלים אלה בהם דחיפות, נקודת ראות של חרדה, הרסנות ודחף המוות הינם בחזית. כיצד אם כן צריך להתייחס לעדות של גרוטשטיין? הוא מציין כי אולי לא היה רגיש מספיק לצורה בביון עבד, כיוון שהגיע לאנליזה זו תוך שהוא מזהה את ביון כקליניאני, וכי לא הכיר את כתביו של ביון לפני האנליזה, וגם במהלכה קרא אותם בדוחק. אני רוצה לציין כאן, אני חייב תודה ליוסי תמיר, שהראה לי עוד מאמר אתמול של גוץ', פסיכואנליטיקאי מקליפורניה, שברעיון איתו פחות או יותר מביא את אותה התרשמות של גרוטשטיין, למעט זה שהוא כן הרגיש את ביון כאינטואיטיבי, אבל צריך להבין שהאנליזה של גוץ' הייתה ב-1970 עד 1976, ושם הוא מתאר את ביון כדמות יחסית אנונימית, והלכו אליו כי חיפשו פסיכואנליזה קליניאנית. לא זיהו אותו עדיין כייחודי או שונה מתוך הקבוצה הקליניאנית. ובמובנים מסוימים הוא מדבר על כך שביון היה בדרכו, אבל לעומת קליין פחות או יותר היו אותו דבר, ואז הוא אומר, הטיפול של קליין בריצ'ארד די דמה במהותו לטיפול של ביון. לכן הדברים הם כל כך מעניינים, אני חושב, מבחינת הזיהוי ומבחינת מה חיפשו, ומבחינת התהליך שאולי ביון עבר, כי האנליזה שאנחנו תכף נראה של ג'ונקריה, היא כבר מתרחשת, כשביון כבר מתחיל לתת את הסמינרים שלו בסוף שנות ה-70, וג'ונקריה מגיע אליו בגלל הסמינרים, ודברים אחרים שהוא שומע. אז האפשרות המרתקת יותר, היא לחשוב כי ביון השתנה בנוכחותו הקלינית במהלך שנות האנליזה עם גרוטשטיין, אך שנוכחות זו לא מספיק באה לידי ביטוי מצידו של ביון באנליזה זו, או שלא הורגשה מספיק מצידו של גרוטשטיין. ואולי הוא היה שונה עם ג'ונקריה, שאנחנו תכף נראה, מאשר עם גרוטשטיין. יש לציין כי גרוטשטיין פנה לאנליזה לאלברט מייסון הקליניאני לאחר סיום האנליזה עם ביון. אפנה כעת לאנליזה של חוזה אמריקו ג'ונקריה דמטוס, כמקרה מבחן נוסף לבירור שאלות אלה. הגעתי לעדות זו לאחרונה, לאור ביקורתו של פרו את גרוטשטיין. זהו תיאור אשר ניתן לראשונה כבר באוקטובר 1980, שנה לאחר מותו של ביון, בסמינר המדעי הראשון על ביון של החברה הפסיכואנליטית הברזילאית של סן פאולו. אך מסיבות שונות, אולי בשל מגבלות שפה, הוא כמעט ולא היה ידוע בחוגים דוברי האנגלית העוסקים בביון. רק לאחרונה, 36 שנים אחר כך, ב-2016, התפרסמה הרצאה באנגלית בספרם של האוורד לוין וסיבי טרזה, The Beyond Tradition. ג'ונקריה הינו פסיכואנליטיקה ידוע בברזיל. ממקימי החברה הפסיכואנליטית ריברו פרטו בסן פאולו. לאחרונה יצא ספר בעריכה משותפת שלו ושל האוורד לוין, ביון אין ברזיל, בהוצאת קרנק. שתי הערות לפני שאתאר את האנליזה. הזמן הקצר יחסית, שנה אחת, בין סיום האנליזה ומותו הסמוך של ביון, לבין העדות על האנליזה, מעלה את האפשרות שהעדות ספוגה עדיין בתהליכי העברה, ובמקרה זה של אידיאליזציה חזקה, ואולי תהליכי אבל המשולבים בה. הערה השנייה, גם כאן אין לנו תיאור של מהלך של האנליזה. פרטים חשובים נותרים לא ידועים, לרבות אפילו הגיל בו פנה ג'ונקריה לאנליזה זו, הבעיות מהן סבל, איך תפקד, האם עבד וכדומה.
אך למרות מגבלות אלה, יש לנו כאן תיאור מפורט של פירושים, אמירות והתנהגויות של ביון, המאפשרים התרשמות עשירה מדמותו דרך עיניו של ג'ונקיירה. אנו מקבלים מתוך התיאורים גם התרשמות מג'ונקיירה עצמו. הוא מצטייר בבירור כאיש בעל מבע רגשי עז, רגיש ליופי, איש משכיל, שהתרבות על מופעיה המגוונים מלחם חוקו, בעל צמא אדיר לפסיכואנליזה ולדמותו של ביון כדמות טרנספורמטיבית. הוא מספר כי כבר היה לאחר אנליזות קודמות ואת היותו בעל משפחה. זוהי אנליזה קצרה יחסית, בעלת מספר שלבים, אך מיוחדת מאוד באינטנסיביות שבה ובהיותה חובקת יבשות. ג'ונקיירה הברזילאי נוסע לביון ואחרי ביון, לרבות בחופשותיו של האחרון בלונדון ובצרפת. תחילה, חודשיים בסוף 1977 בלוס אנג'לס, אחר כך שבוע באמצע 1978, בביקור האחרון של ביון בברזיל, בהמשך שנה ברצף בלוס אנג'לס, החל מספטמבר 1978, ועוד חודש סיום במהלך ספטמבר-אוקטובר 1979 בלונדון, עם חזרתו של ביון לאנגליה, חודש לפני מותו של ביון. מוות פתאומי. לבקשת ג'ונקיירה, האנליזה התקיימה ברובה בתדירות של 6 פגישות בשבוע, כאשר בימי שני מתקיימת פגישה כפולה של 100 דקות. נראה לי שכבר משמיעת פרטים אלה, אנו למדים משהו על הקשר הטיפולי בין השניים. קשר שאינו מציית לכללים כתובים מראש, אלא יש בו הליכה עם התנועה הפנימית של ג'ונקיירה. גרוטשטיין בתיאורו את האנליזה שעבר אצל ביון, כותב כי ביון תמיד רחש כבוד לשמירת המסגרת האנליטית. ואילו כאן, דומה כי המסגרת לובשת ומשנה צורה על פי הצרכים ומאתגרת את התפיסה שלנו. האם אנליזה יכולה להתקיים בשלבים? האם יש טעם לעשות אנליזה שבוע בלבד או חודשיים? ומה על קביעות המקום וחשיבות הפרטיות והזמן החופשי של האנליטיקאי? הפתיחות הזו לשינוי המסגרת ולהתאמתה מזכירה את האנליזות של פרויד, אשר חלקן היו קצרות מאוד ולעיתים רב שלביות, ובחלקן התרחשו גם באתרי הנופש בהן פרויד בילה את חופשותיו. אני פונה לאנליזה. התחלה. דוגמה ראשונה. ג'ונקיירה מספר לביון בפגישה הראשונה כי מה שגרם לו לחפש אצלו אנליזה היה ההרצאה של ביון בביקורו הראשון בברזיל, בו שמע אותו מתייחס לגן העדן האבוד של מילטון. הוא נזכר כי אב להלעל בילדותו בספר הזה עם ציוריו של דורה שהיה בספרייה של אביו. ביון אומר לו, אתה מרגיש שאתה מדבר בשפה שאני מבין. אבל מכל מקום, מהי שפה זו? אנגלית? פורטוגזית? או השפה של מילטון? ג'ונקיירה עונה כי הרגיש שביון יכול לעזור לו, ושרגש זה היה כה בלתי ניתן להתנגדות, עד כדי הרגשה שאינו יכול להימנע מלהגיע אליו. ביון מגיב, הרגשות שלנו הם בין הדברים הספורים שאנו יכולים להיות בטוחים בהם. זוהי דוגמה המחזיקה בתמציתיות כמעט את כל האיכויות שנראה במהלך האנליזה. ביון נוקט כבר מההתחלה בדיבור החורג ממה שאנו מכירים כפירוש קלאסי. אין כאן כל פירוש של תוכן, לא בהתייחסות למשמעות של גן העדן האבוד ולא בהתייחסות למשמעות העברתית של הרגש העוצמתי המביא את ג'ונקיירה לאנליזה. במקום זאת, המילים של ביון, אתה מרגיש שאתה מדבר בשפה שאני מבין, הן דיבור היוצר נוכחות, המחבר את שניהם, ומעורר תקווה כי השניים ימצאו שפה משותפת. ביון ממשיך את דיבורו בשאלה פתוחה. מהי שפה זו? אנגלית, פורטוגזית או השפה של מילטון? הקוראת מצד שני לג'ונקיירה, להיפתח לשפה שאולי עוד לא ידועה לשניהם, ולגלות אותה במשותף.
הדיבור של ביון מחולל קפיצה, בה ג'ונקרה מגלה לביון רגש עמוק בלתי ניתן להתנגדות. ביון אינו נרתע מהעוצמה הרגשית. האינטואיציה של ביון אומרת לו לקבל כפשוטה את האינטואיציה של ג'ונקרה, כדבר הנושא עמו גם בוחן מציאות נכון, אף שלא ניתן להבינו באותו רגע. המילים של ביון, הרגשות שלנו הם בין הדברים הספורים שאנו יכולים להיות בטוחים בהם, הם פירוש המכוון להקשבה רגשית, כדבר החשוב ביותר, עם אמונה מעצימה מאוד ביכולת ההכוונה של הלא ידוע. באופן דומה, בסיום האנליזה, כשג'ונקרה מודיע לביון בלונדון על כוונתו לסיים את האנליזה, ביון שוב אינו מקשה, אלא עונה, רק אתה יודע מתי להפסיק את האנליזה שלך, ורק אתה יכול להחליט אם היה לך מספיק. חשיבות התפקיד האימהי של האנליטיקאי כמחל. העדות של ג'ונקרה מאפשרת לנו לראות את הדרך הארוכה שעשה ביון ואת מלוא התמורה שחלה בטכניקה שלו ובנוכחותו האנליטית גם בשנותיו המאוחרות. אופרה אשל הפנתה את תשומת הלב למכתב ששלח ויניקוט לביון באוקטובר 1955 בעקבות ההרצאה של ביון, הבחנת האישיות הפסיכוטית מן הלא פסיכוטית בחברה הפסיכואנליטית הבריטית. ויניקוט כותב לו בין השאר, נראה לי שהחומר הקליני שנתת משווה לפירוש של תקשורת, ומשום כך רציתי להגיב. אם מטופל שלי היה שוכב על הספה, מתנועה מצד לצד בדרך שהמטופל שלך עשה, ואז אומר, הייתי צריך לטלפן לאימא שלי, אני יודע שהוא מדבר על תקשורת ועל אי יכולתו לתקשר. הייתי אומר, אימא שמכוונת בצורה נכונה לתינוק שלה, הייתה יודעת מתנועותיך מה אתה צריך. הייתה נוצרת תקשורת בגלל הידיעה הזאת שלה שנובעת ממסירותה, והיא הייתה עושה משהו שמראה שהתקשורת התקיימה. אתה ביון מראה על ידי חומר קליני זה, שלאדם יש חוסר יחסי של חוסר יכולת לתקשר, בגלל התנסויות מסוימות שבהן אמו או מי שהיה שם, כשל בתפקוד האימהי הראשוני, בשלב שבו האם מאוד מזדהה עם תינוקה, כלומר מאוד בהתחלה. ביון לא ענה על המכתב, אבל ניתן לראות במאמריו הבאים של ביון, על היהירות, התקפות על החיבורים, תיאוריה של החשיבה וטרופיזמס, את המפנה התיאורטי שחל אצל ביון בשנים אלה, להכרה בתפקיד החשוב של האם, בקליטת התקשורת של הילד ובהחלטה, ואת המקבילה של תפקיד זה אצל המטפל הפסיכואנליטי. ויחד עם זאת, נראה היה כי המפנה התיאורטי לא מצא שנים רבות מספיק את ביטויו הקליני המלא אצל ביון. בורגוגנו ומרסאי מתארים את חוויית הקריאה שלהם את המקרים שביון מתאר ביומנו הקליני קוגיטיישנס ב-1959 ו-1960, כלומר כבר אחרי השינוי התיאורטי שחל בו, והם אינם חוסכים את ביקורתם. בכל המובאות האלה, ביון נראה כבלתי מסוגל להבנת החומר במונחים של דיאלוג אשר יערב אותו כשחקן רלוונטי או משפיע. האמת היא שמעולם לא נטל וגם לא עודד את העבודה של אלפאבטיזציה הנדרשת על ידי מצב מיוחד זה. הוא תמיד הציב את עצמו יותר בעמדת מינוס קיי, מאחר ומילותיו הן פרי של מיינד אחד ולא כמי שמכוון לאלה של המטופל. הגישה לעשה תיאורטיזציה באותו זמן. לדעתם, רק ב-1967, עם המעבר לארצות הברית, ניתן לחוש בשינוי משמעותי בגישתו הקלינית, במיוחד במאמר Reverence and Awe, שינוי ההולך ומעמיק בתפקידו כמדריך בסמינרים שנתן בשנות ה-70. אשל מתייחסת לדוגמה של ביון מתוך הסמינר הקליני השלישי בלוס אנג'לס ב-1967. הוא מתאר שמטופל סכיזופרני אשר הביא לפתע חלום חרדה חי וקוהרנטי, בו הוא מנסה להציל את ילדיו הטובים בנהר ונסחף בזרם יחד איתם. אני יכול לומר לך, הוא פונה לביון,
שבחיים לא התעוררתי כל כך מהר. המטופל דומם לאחר סיפור החלום, וביון אומר לו באופן בוטה, לא נראה שהתעוררת מספיק מהר, אני חושב שבטח נסחפת תחת הפרויקציה הזו. המטופל לא חוזר לדיבור, וביון אינו מסוגל להגיב אליו. ביון משתף בכך את קהל השומעים, מחוויית ההחמצה של הרגע שלא יחזור, מבלי לתת כל הסבר לאשר הרע, וגם אינו מבקש הסבר. אשל כותבת, עמוד 5. אשל כותבת, אין ספק שזהו אופן שונה מאוד של התהוות ואי התהוות, מאשר אופי הפירוש היודע כל והקופי ידיעה של ביון בדוגמה מאוקטובר 1955. אבל אני חושבת שביון החמיץ בתגובתו את זעקת האימה, אימת המוות של האיש, והאיש חזר ונעלם בתוך הגנותיו הפסיכוטיות. אבל ביון כאן מרגיש את ההחמצה הגדולה. אני ציינתי ביחס לדוגמה זו כי ההתפתחות של ביון עם מקרה זה לא נעצרה ב-1967. 11 שנים אחר כך, בשנה האחרונה לחייו, הוא חוזר ביומנו קוגיטיישנס למילות המטופל הצפות ועולות בו ושואל, מה ראה המטופל שגרם לו להתעורר כה מהר שלא יכול היה להיסחף עם הזרם? האם הייתה כאן הסכנה של להיות כמוני ער מדי לרווחה? או כמוני ישן מהר מדי, שינה של מוות למעשה? רק כעת הוא מבין כי תגובתו למטופל קשורה לחוויה הטראומטית שבקרב האמיינס בו השתתף במלחמת העולם הראשונה, היום בו אמר על עצמו שהוא מת. ושם באמת היו סצנות של טביעה בנהר, בתוך הזיכרונות האלה. ביון כותב בהמשך רשימתו בכאב, אנליטיקאי שיש לו משרד וטכניקה המאפשרים לו להפיק חיקוי טוב של פירוש פסיכואנליטי, מפיק פירושים מלאכותיים. יש לנו כאן דוגמה מאלפת, עד כמה הוא התמודד גם בשנותיו המאוחרות עם החוויה הטראומטית של המלחמה וההשלכה שלה על נוכחותו הטיפולית. הדוגמאות הקליניות שנותן ג'ון קיירה מלמדות עד כמה ביון באחרית ימיו המשיך להשתנות, והוא מסוגל כעת להציע את עצמו באופן קרוב מאוד למטופל, נוגע ואחדותי, המחולל שינויים בנפשו של ג'ון קיירה. דוגמה 2. באחת הפגישות נזכר ג'ון קיירה בפואמה של המשורר הברזילאי קסטרו אלווס, קצף צף, אותה למד בעל פה ביותו בגיל 13. הוא כותב, היא הפואמה תמיד ריגשה אותי, למרות שעד לאותו רגע לא ידעתי מדוע. ביון מבקש ממנו לומר תחילה את השיר בפורטוגזית, ורק אז לתרגם לו אותה הכי טוב שיוכל. אביא ממנה כמה שורות בעברית. הקדשה. השיר מוקדש ליונה של נוח, מתיבת נוח. יונת הברית את מעופה מרחיבה, מעל הים הכחול האינסופי. קרוב, קרוב לקצף היא כמעט מועדת, מודדת את עיכול האופק העצום. אבל רחוק משם רצועה נראית. החוף בבירור קורע את הערפל הסמיך. או מקום למנוחה, או הר, או ענף זית. כן ידידותי של היונה הזרה. כמה טוב שיש לך כמו עץ, קצת אהבה. כמה טוב זה בקצת רגשות לבנות קינים. ביון, לאחר שהוא שומע את הפואמה, אומר, כפי שהמשורר חיפש קורא שיהיה מסוגל לקרוא את השיר, אתה קיווית שאני אהיה מסוגל לקרוא ולהראות לך את מה שאינך מסוגל לקרוא ולדעת בעצמך. כמו היונה, לקחת טיסה וחצית את הים. חיפשת אחר ענף, ענף של תקווה. קיווית שיהיה שם מישהו, שיהיה תואם לגעגוע שלך להיות מובן, געגוע להבנה של עצמך. תקווה זו תמיד הייתה קיימת, עוד לפני שהיה לה שם, אבל כעת וכאן אתה יכול לקרוא לה פסיכואנליזה איתי.
הפירוש מחולל תמורה. ג'ונקיירה כותב כי היה כה נרגש מהפירוש עד שקנה מיד במחירה פומבית תחרית הנמצא עד היום בסלון ביתו, בו מצוירת ציפור אפה מעלייה הרוס, ללא עץ לנוח עליו, אך בתמונה מופיע בתוך ריבוע עץ אחד שלא ניזוק. הוא כותב, בכל פעם שאני מביט עליו, על התחרית, אני מתגעגע באופן אנוש ועדין לדוקטור ביון, האדם החכם והנדיב, לא אני כה חייב. דוגמה 3. ג'ונקיירה כותב, בפעם הראשונה שהלכתי ללוס אנג'לס, הלכתי לבד. בימים הראשונים, הכל נראה לי מוזר, השפה, האוכל, הסביבה הפיזית, התרבות וכו'. הכוונה לתקופה של החודשיים ב-1977. יום אחד, כשהרגשתי עצוב במיוחד, התחלתי לבכות בזמן הפגישה, תוך שאני מדבר עד כמה נראה לי הכל מוזר, ובמיוחד השפה, וכמה קשה לי להביע את עצמי באנגלית. כאשר דיברתי עם אנשים, הם ביקשו ממני לחזור על מה שאמרתי זה עתה. זה הפתיע אותי. אמרתי לדוקטור ביון שכאן, אצלו, הכל שונה, שאין שום קושי בתקשורת ושהוא מבין אותי. ביון פרש, אתה מרגיש שאתה בעולם מוזר, בלתי מובן, ומאחר שאתה לא יודע איך להביע את עצמך, אתה בוכה. בכי הוא השפה שאתה מכיר ממש כעת לתקשורת. מצד שני, בעולם המוזר הזה, הבלתי מובן, אתה מרגיש שמישהו מבין אותך, מבין את הבכי שלך, והפעם הזאת אני הוא אותו מישהו. עם זאת, היה חייב להיות זמן כאשר נולדת, כאשר פגשת את העולם המוזר, הבלתי מובן, בפעם הראשונה, והיית תלוי במישהו, עמך, באותו זמן, כדי להבין את משמעות השפה שלך או הבכי שלך. וכן, נראה שהייתה לך התנסות לפגוש מישהו שהבין אותך, ובו בזמן שעליו אתה תלוי. היום אתה כבר לא ילד, אבל ההרגשה שאתה תלוי ולגמרי לבד נמשכת. ג'ונקיירה כותב, איני זוכר אם בפגישה זו ובפגישה הבאה נזכרתי אחרי הפירוש של היותי תלוי ולגמרי לבד באחד מציוריו של פיקאסו, משפחת סטלטינבנקס, שצויר ב-1905. אולי אפשר להראות את זה. יש לנו, תוכלו לראות את התמונה תכף. דיברתי על הרגשות שהציור עורר בי. אמרתי שהדמויות האלה לא רק הרשימו אותי בבדידותן ובעצבות העדינה העמוקה שנבעה מהן, אלא גם ובעיקר מהעובדה שהן לא התקשרו. דוקטור ביון השיב, אומן גדול כמו פיקאסו מסוגל לצייר משהו שלא רק מראה את הרגשות שלו, שלך ברגע זה, אלא גם רגשות השייכים לאנושות בכלל. בולט בדוגמה זו סגנון הפירוש הייחודי של ביון שמתפתח בשנים אלה. החזרתיות של המילים פעם אחר פעם, עולם מוזר, בלתי מובן, תלוי, החוזרות בפירוש זה 3 פעמים ויוצרות מהן הרסול שפתי כמו שפונים לילד. לחילופין, אפשר לראות בחזרתיות הזו סגנון הדומה לפיתוח משוואה אלגברית, בה המשתנים חוזרים בכל פעם בצורה אחרת, באופן המאפשר להבין את ההיגיון הפנימי שבה. הפירוש מחולל אצל ג'ונקיירה בעזרת התמונה של פיקאסו, תובנה עמוקה על סביבה משפחתית לא מתקשרת. ביון אינו רואה צורך להרחיב מעבר למה שג'ונקיירה כבר הבין בעצמו. האמירה האחרונה של ביון על פיקאסו עושה טרנספורמציה של רגשות הבדידות הפרטיים של ג'ונקיירה לראייה אוניברסלית על מצב האדם, ובכך עוזרת לסט רגשות אלה באופן שונה. פירושים קליניאנים בתוך מטפסיכולוגיה חדשה. לא ניתן להתכחש כמובן לתרומה של החשיבה הקליניאנית בפירושיו של ביון, גם המאוחר, אך אני מציע להסתכל על הפירושים הקליניאנים של ביון באנליזה זו, ולבחון מחדש עם אילו חלקים מהחשיבה הקליניאנית הוא נשאר בפירושים אלו ועל אילו הוא מוותר.
אין בהן למשל כל התייחסות להרסנות ולדחף המוות שהינם כה מרכזיים לגישה הקליניאנית. בהתאם לכך, גם ההתייחסויות ביחס לחמדנות, פיצול והזדהות השלכתית מתרקחות במידה רבה ולעיתים אף נעלמות. שתי דוגמאות. דוגמה 4. כותב ג'ון קיירה. כאשר דוקטור ביון ביקר בסן פאולו בפעם האחרונה במאי 1978, לקחתי שבוע נוסף של אנליזה. מכיוון שרציתי לקחת חלק בהדרכות שנתן, שאלתי אותו אם יש לו התנגדות כלשהי. דוקטור ביון שאל אותי מה אני חושב על זה. עניתי שאני לא רואה שום בעיה, אבל בלי לדעת למה, אני חושש שאולי הוא לא יאהב את הרעיון וזה עלול להפריע לאנליזה שלי. הוא פירש כדלקמן. אתה מרגיש שהאנליזה איתי עוזרת לך. אתה גם מרגיש כי ההשתתפות בהדרכות עשויה להיות שימושית. המחשבה שלך שאולי אני לא אוהב שאתה תשתתף בהדרכות, מראה את הפחד שלך מפני התקדמות והתפתחות. אני חושב שיש חלק מעצמך שלא רוצה התקדמות והתפתחות. החלק הזה מקנה בחלק האחר שמתקדם ומתפתח. ביון, לאחר שהוא שואל את ג'ון קיירה מה הוא חושב על כך, אינו עונה על שאלת היחסים המקבילים ברמה המציאותית, אלא נותן פירוש עומק על קונפליקט בין החלק באישיות המעוניין להתקדם ולהתפתח, לבין החלק המקנה בו ומעוניין לחסום אותו. באופן זה, הוא קולט את, את השאלה כתקשורת באמצעות הזדהות השלכתית, ומחזיר לג'ון קיירה את החלק החוסם שג'ון קיירה השליך לתוכו. לכאורה, פירוש קליניאני כמיטב המסורת. למעשה, יש בפירוש זה גם פעולה, אנקטמנט, החורגת מהניטרליות של האנליטיקאי, בביו נותן לג'ון קיירה להבין כי הוא מוכן לענות לבקשתו מתוך קליטת התקשורת של החלק ההתפתחותי. אתה מרגיש שהאנליזה איתי עוזרת לך. אתה גם מרגיש כי ההשתתפות בהדרכות יכולה להיות שימושית. דוגמה 5. ג'ון קיירה. יום אחד בלוס אנג'לס, בעל הבית שלנו עליו באשתי בזמן שלא הייתי. הפכתי לכועס ורבתי איתו לפני שישבנו את העניין. למחרת דיווחתי על מה שקרה לדוקטור ביון שאמר, אתה כועס כי אתה מרגיש שמי שפוגע באשתך גם פוגע בך. אשתך היא חלק מעצמך ולהפך. מה שאתה עושה משפיע עליה ומה שהיא עושה באופן דומה משפיע עליך. מושגים אלה של עצמי רב פנים והדינמיקה של יחסים אלה עם עצמי, המשפחה והחברה, עזר לי להבין את היחסים המורכבים שלי עם עצמי ועם המשפחה והחברה, והדגישו את החשיבות של אבותיי ביצירת האישיות שלי. אני מרגיש כעת, כי כעת אני מתמודד עם המוות, עם שלווה נפשית גדולה יותר. משהו יישאר, ימשיך, יונצח. יש שורשים שנשארים, עצים חדשים, פירות חדשים עבור טרנספורמציות חדשות. הפירוש של ביון, עמוד 7 בסוף, הפירוש של ביון יכול להישמע בתחילתו כפירוש קלאסי של הזדהות השלכתית. אתה כועס כי אתה מרגיש שמי שפוגע באשתך גם פוגע בך. אך המטה-פסיכולוגיה כאן שונה לגמרי. זו הזדהות השלכתית שעברה טרנספורמציה להכרה בחדירות ובמימד האחדותי הבין אישי. מקורותיה המוקדמים של תפיסה זו תמונים עוד בעבודה של ביון עם קבוצות ובתפיסת האדם כבעל חלק חברתי הטבוע בו, סושליזם. ניתן לראות איך פירושים אלה מחוללים התרחבות גדולה בתפיסת העצמי של ג'ון קיירה, עד כדי תפיסת המשכיות בין דורית וקבלה של הסופיות האנושית. אימון בפתיחות ללא ידוע. הרושם הבולט מאנליזה זו הוא עד כמה החשיבה התיאורטית של ביון על החיוניות שבפתיחות ללא ידוע לאור מקבלת כאן את ביטויה הקליני והיא ספוגה בכל התערבות שלו.
זהו אחד ההבדלים העיקריים בהתערבויות בין ביון המוקדם לביון המאוחר. ביון רואה לעצמו כמשימה לאמן, או אף לחנך את ג'ונקרה להקשיב לאמת הרגשית, ואף ללכת לאורה, אף מבלי שיש לו או לביון תובנה עדיין מהי משמעותה. עבור ג'ונקרה יש בכך חוויה מעצימה ומרחיבה מאוד. ג'ונקרה מתאר את החוויה הכללית שלו מהאנליזה. הערותיו ופירושיו של דוקטור ביון היו בעלי איכות מיוחדת של היותם לעולם בלתי רבועים. בכל אחת מהבניותיו עולם הדיון התרחב והצביע על הלא ידוע שמעבר. כאשר הבהיר נושא, תשובותיו תמיד הביאו בעקבותיהן שאלות חדשות, חקירות חדשות. למדתי איתו עד כמה חשוב לדעת ממה אדם מתעלם ואיפה אדם מתעלם. או כפי שהוא ניסח זאת, כדי להיות מוכן טוב יותר להראות אי ידיעה. דוגמה 6. ג'ונקרה כותב, יום אחד אחרי שאמרתי כמה אסוציאציות השתתקתי, ואז דוקטור ביון אמר לי שהוא לא רואה שום מובן במה שאמרתי, ושאל אותי מה אני חושב על זה. לאחר שהתבוננתי בכך אמרתי לו שאיני חושב כלום, ושאין ספק שמה שאמרתי היה חסר חשיבות. לאחר מכן, דוקטור ביון אמר לי משהו שלעולם לא אשכח. אם אתה חושב שמה שאמרת הוא לא חשוב, למה בכלל אמרת אותו? אתה חושב שאתה כל כך עשיר שאתה יכול להרשות לעצמך לבזבז זמן וכסף כדי לבוא לכאן ולומר דברים עקרים ולא חשובים? הבנתי כי האסוציאציה שלי הכילה כמה דברים שידעתי אותם, וכמה דברים מהם התעלמתי. תפקידו היה להראות לי את המשמעות הבסיסית שהתעלמתי ממנה. כך תפסתי בבירור, שוב פעם, את המובן מאליו, שאני לוקח מאנליזה רק את מה שהכנסתי לתוכה. התחלתי להרגיש אחראי לכל מה שביטאתי במילים, ולעקוב אחר הכלל הפשוט, לומר כל דבר שיופיע באסוציאציות שלי. וכן, למדתי ממנו כי המובן מאליו לא תמיד נראה בקלות. אני אפילו חושב שלפעמים המובן מאליו יכול להיות הקשה ביותר לראייה. אני יכול לומר ללא הגזמה כי במידה רבה האנליזה שלי עם דוקטור ביון הייתה תגלית והכרה של המובן מאליו. דוגמה 7. כותב ג'ונקרה. פעם, איני זוכר באיזה הקשר, אמרתי לדוקטור ביון כי נאמר לפיקאסו, לאחר שסיים לצייר את דיוקנה של גרטרוד סטיין, שהיא לא אוהבת את התמונה, וכי היא, התמונה לא דומה לה. פיקאסו השיב, זה יקרה יום אחד. דוקטור ביון פירש זאת כך. אומן כמו פיקאסו מסוגל לתפוס מאפיינים של האישיות האנושית החבויה לרוב האנשים. כאן ועכשיו אתה מצפה שיראה את התכונות של האישיות שלך שנוכחות היום וכאן, אבל שהיו נוכחות גם בהיותך ילד, ועדיין יהיו נוכחות בזקנתך, אם תגיע אליה. המבט הקוסמולוגי. המבט הקוסמולוגי בפירושים ובהתערבויות של ביון הינו אחד החידושים הגדולים העולים מתיאור אנליזה זו. זוהי נקודת ראות שהייתה ידועה מהכתבים המאוחרים של ביון ועוד יותר בסמינרים, אבל כאן מתגלה עד כמה היא העמיקה וחדרה לתוך ביון האנליטיקאי הקליני. כותב ג'ונקרה, אף על פי שהפירושים של דוקטור ביון היו כמעט תמיד מכוונים כלפי הכאן ועכשיו של היחסים הטרנספורמטיביים, הם היו לעתים הקדמה להבניות בעלות מבט קוסמולוגי אמיתי. בהדגישו את העניין שבידינו, הם הניחו אותי בזמן, ביקום, בהיסטוריה של הגזע, וגרמו לי להרגיש את היחסים בין דורות רבים ותרבויות שקדמו לנו ואלה שהבואו. ג'ונקרה מתאר ביקור שערך במוזיאון הפרה-היסטורי, אני מקווה שאני אומר את זה נכון, לאיזיס דה טייק, בדרום צרפת. אולי תראי להם את התמונה תכף. אוקיי. לא הייתי שם עדיין. המוזיאון בנוי על גבעה
ממנה מתנשא פסל של אדם ניאנדרטלי בגובה 3 מטר המתבונן על העמק. הוא כותב, מה שמצאתי כמרשים ביותר בפסל זה היה העובדה שהאומן הצליח להעביר כוח פנימי שככל הנראה חייב את הקוף אדם, אייפמן, הקוף אדם הזה, להתגבר על החייתיות של בעל החיים שלו. ובכן, 150 אלף שנה עברו, ופתאום עמדתי שם, מביט באותו נוף, אותו עמק, מהרהר. כשהעליתי את הנושא הזה במהלך פגישה, דוקטור ביון אמר לי, הנקודה החשובה היא לדעת, עד כמה שניתן, איזה סוג של כוח, ואם זה קיים, אם הוא עדיין פועל בתוכך, ובהנחה שהוא פועל, באיזה כיוון הוא דוחף אותך עכשיו וידחף אותך בעתיד. בהתייחסות להערה שלי שהסובייקט בפסל נראה כמהרהר, אמר דוקטור ביון, מה אתה חושב שהוא היה מרגיש אם היום, במאה ה-20, הוא יכול לחזור לעמק הזה, לאותה נקודה, ולהרהר במה הוא הפך להיות? הייתי חייב להודות שאין לי תשובה. דוגמה 9. ג'ונקיירה. יום אחד הזכרתי מכר שאולי מתוך בורות היה קרוב לגרום לי נזק גדול. תוך איגנורנס. דוקטור ביון אמר בצטטו את שייקספיר. אם צדק היה צריך לעשות, מי לא היה ראוי לתליה. במקרים כאלה הוא הפגין טוב לב עמוק, המעוצב על ידי החוכמה הנובעת ממוחו היוצא מן הכלל. ללא ספק, אלה היו התכונות שאני הכי הרצתי בו. נראה לי שהם הקלו עליי לדבר בחופשיות על עצמי, על הקונפליקטים שלי ועל החששות שלי. פירושיו מעולם לא היו ביקורתיים ומוסריים. הם לא היו תוצר של תשוקה. למרות שאין ביכולתי להסביר, מאחר ובאופן אובייקטיבי הוא לא עשה דבר כדי לרצות אותי, אבל רק, פרש, אני מרגיש בו מיכל אוהב, חכם ונדיב. סוג התערבויות זה מאפשרים למטופל לראות במיוחד את הצד הדכפי שלו ושל אחרים באופן חומל, המחבר אותו להתפתחות אנושית רחבה וארוכה בשלשלת הדורות. להתערבויות האלה יש איכות של שיחה מעשירה שרוח פילוסופית שורה בהן. הן דומות לסוג ההתערבויות שאוגדן מתאר במאמרו על דיבור שהוא חלימה, או לשעה הטיפולית הטובה של קריס, או לשיחה טובה, כפי שמאפיין אותה הפילוסוף אלי פרידלנדר, בהרצאה על ביקורת כוח השיפוט של קאנט. יש רצון לפנות לאדם השני, לא מתוך רצון להוביל אותו לאן שהוא, אלא מתוך תחושה שמשהו יכול להתפתח מעצמו, באופן לא מתוכנן ולא מכוון באינטראקציה הזו. יש דינמיקה פנימית של הנפש שהיא פתוחה לגמרי, שהיא מובילה אותך למקומות לא צפויים. באיזשהו מקום היא נותנת תחושה של הרחבת הכושר הנפשי שלך והעצמת הכושר הנפשי. מושאים מסוימים פותחים את העולם הנפשי. למושאים האלה אנו קוראים מושאים יפים. ובמקום סיכום אומר רק כי יש בעדות של ג'ונקיירה אותו יופי מעורר השראה, הפותח את העולם הנפשי גם שלנו כקוראים ומטפלים למחשבות נוספות ולדיון.